הקריה האקדמית אונו, סטודנטיות וסטודנטים. אני, זה הפעם השנייה שהייתי בקמפוס שלכם, לא באותו עולם, ואני שמח לבוא לדבר על המשק הישראלי, משום שכמו שאומרים כל פעם, זה זמן מאוד מעניין לחשוב על מה קורה במשק. גם במשק הישראלי, גם במשק העולמי. שם ההרצאה זה המשק ישראל והכלכלה העולמית. אנחנו צריכים להבין שאנחנו משק מאוד קטן ומאוד פתוח, ושאנחנו מושפעים בגדול ממה שקורה בחו"ל, גם ביחס לייצוא. אנחנו מייצאים 40% של התמ"ג שלנו, אז זאת אומרת שלחלק גדול של מה שאנחנו מייצרים אנחנו סומכים או מוכרים לשווקים בחו"ל, אז אנחנו תלויים במה שקורה במשקים העולמיים. מעבר לזה, ורואים את זה כל יום במדיניות מוניטרית, שיעורי ריבית בישראל מושפעים ממה שקורה בחו"ל, ושער החליפין מושפע ממה שקורה בחו"ל, ורואים את זה כל יום במובן שאם לו אנחנו היינו מעלים את הריבית של מדינת ישראל או של בנק ישראל בהרבה, אז כסף היה מגיע מכל העולם, וכשכסף מגיע מהעולם זה מגיע למשק דרך שוק המטח, וזה גורם לאיסוף. אז בכל דבר שחשוב למשק שלנו יש השפעה חשובה וגדולה מחו"ל. אז הרצאה על מצב המשק צריכה להתחיל מהמצב במשק העולמי, ואני אתחיל משם. אם אני לוחץ בכיוון הנכון, אני לא יודע. עכשיו? אוקיי. טוב, אני אתחיל לספר לכם מה תראו במסך כשזה ירד. מה שיש לנו במשק העולמי עכשיו, יש תחזיות שנציג במסך עוד מעט, שצמח ב-2012 בשיעור מאוד קרוב למה שבדרך כלל נחשב כמיתון עולמי, זה 3%. נחשב כמיתון במשק העולמי. צמיחה היה 3.2%. הציפייה והציפיות כאן הם של קרן המטבע, זה לצמיחה של 3.5% ב-2013. זה לא גדול, זה לא שיפור משמעותי, ואחרי הבחירות אתמול או שלשום באיטליה הם היו אולי מורידים את זה אפילו קצת לרמה שהיה ב-2012. מה שהכי חשוב לייצוא של מדינת ישראל זה רמת שיעור הצמיחה של הסחר העולמי. לפני המשבר הגדול חשבנו על צמיחה של 7% בסחר עולמי כפחות או יותר הממוצע, שנה ממוצעת. מה שרואים כאן זה שסחר עולמי גדל בפחות מ-3% ב-2012, זה לא נס שזה לא היה שנה טובה לייצוא ישראלי, ואם 7% היה הממוצע לפני המשבר הגדול, אנחנו לא נגיע קרוב לשם
אפילו ב-2014 לפי התחזיות. זאת אומרת, משק עולמי חלש, באירופה שנתיים של מיתון עם צמיחה שלילית והתאוששות מאוד מאוד איטית ב-2014. ארצות הברית מבין המדינות המערביות, המשקים המערביים המובילים, במצב הכי טוב, ומצפים לצמיחה יותר מהר. 3% זה פחות או יותר מה שנחשב הצמיחה הפוטנציאלית של ארצות הברית. בשווקים, במדינות המתעוררות והמתפתחות, הצמיחה הייתה הרבה יותר גבוהה, צפויה להמשיך לעלות בקצב איטי. אז הרקע לצמיחה במשק הישראלי לא כל כך מצוין. ביחס למשק הישראלי, היה לנו שנים מצוינות בין אמצע 2003 עד 2010, אפילו עד 2011. בממוצע הצמיחה הייתה קרובה ל-5% מאמצע 2003 עד לכאן, עד לאמצע 2011. זאת אומרת, לשמונה שנים האלה הממוצע, למרות המיתון העולמי, היה קרוב ל-5%, ואנחנו משק, אנחנו לא מוכנים להכיר בזה, אבל אנחנו משק יחסית עשיר. אנחנו יודעים שאנחנו מאוד עניים וסובלים וזה קשה וכולי, אבל בהשוואה בינלאומית זה משק שברמת הכנסה גבוהה. ככלל, שיעור הצמיחה של משק יורד כל עוד שהמשק מתפתח. וזה יוצא מן הכלל. היה צמיחה יותר איטית ב-2012. אני לא הרגשתי כל כך טוב לגבי 3.2% צמיחה, אבל כל פעם שדיברתי עם עמיתים מחול, הם שאלו אותי על מה אתה מתלונן. היינו שמחים להגיע ל-3%. אז אנחנו, כמו שר האוצר אומר מפעם לפעם, אנחנו לא בעצם צמחנו הכי מהר בין המדינות, בין המשקים המערביים, אבל היינו אצל הגבוהים. אנחנו מצפים לצמיחה של 3.8% בשנה הבאה, בשנה הזאת, וזה, יש בזה חלק חשוב שנובע מתחילת ייצור הגז, ייצור הגז מקידוח תמר, שיתחיל להגיע למשק בערך באמצע, ביוני-יולי. זה לפחות הצפי. זה יוסיף 1% לתמ"ג ב-2013, לפי החישובים של הלמ"ס. אז זו השפעה יחסית גדולה. יש סיבה טכנית שזה בעצם מגזים קצת. אני לא רוצה להיכנס לסיבה הטכנית הזאת. זה מסובך ורק יבזבז זמן וזה יגנוב מהמורים שלכם שאלה לבחינות. למרות העובדה שב-2014 יהיה יותר, נקבל מתמר לפי התוכניות יותר גז, בעצם זה יתרום פחות לרמת התמ"ג של המשק ממה שזה לפי הנתונים כאן יתרום השנה. בכל זאת זה מצב לא רע. יש עוד היבט מאוד מעניין של המשק הישראלי, וזה דבר שבעצם רמת האבטלה אצלנו לא מעט שנים המשיכה לרדת. קשה מאוד
למדוד את שיעור האבטלה אצלנו, משום שהלמ"ס שינה את מסגרת המדידה בתחילת 2012, ואנחנו עוד לא יודעים איך להשוות בין השנה ומה שקרה לפני, בשנים הקודמות. אנחנו לפעמים משתמשים באבטלה בגילאים 25-64, משום ששם זה יותר רציף הסדרה, ושם האבטלה המשיכה לרדת עד הרביע האחרון של 2012, ואנחנו מדינה עם אבטלה ביחס לכל המדינות, כולל מדינות שנחשבות כמו עוד מוצלחות, כמו פינלנד. האבטלה אצלנו יותר נמוכה ממה שיש אצלם, ולאיזושהי סיבה אני לא רואה ארצות הברית, אבל ארצות הברית זה בדיוק ברמה הזאת בעצם. אז אתם רואים משק די מוצלח. אז זה נכון כלפי המצב המקרו, זאת אומרת המצב הנוכחי,